היי חברים, מה שלומכם? עוד כמה טיפים על המוצרים המדהימים שלנו של רפטיזו. כל פעם שאני מפרק, מרכיב אותם, אני כל כך מתרשם ונהנה מהם. עכשיו אני רוצה לכם להראות לכם איזה פטנט של רפטיזו. בגלל שהטרריומים, כמובן שהם באים בהרכבה עצמית, אז יש לנו פה טרריום של 60, טרריום של 60 על 90. עכשיו נגיד והאיגואנה גדלה, ואני רוצה להרחיב לה את הכלוב. פשוט מה שאני עושה, יש לנו פה מחיצה, כן? ואז אני פותח את הברגים, מוציא את המחיצה הזאת, מוציא את המחיצה מהטרריום השני. ואז מה שאני עושה, אני מצמיד אותם אחד לשני, כן? 60 ו-60, יש לי פה טרריום מטר 20, ואז פשוט, הכי פשוט שבעולם, יש לנו כאן את החיבור, אנחנו יכולים או שאנחנו יכולים לשים פה פשוט איזה מסילה ח' שתופסת את הכלוב ובצורה הזאת, או שפשוט אני לוקח פה איזוליומן או סלוטייפ שקוף, כן, ופשוט אני פשוט תופס את זה בצורה הזאת וזה מחזיק את זה, כדי שכמובן הטרריום לא ייפרד אחד מהשני ושהחיה לא תוכל לצאת. והנה יש לכם מטר 20 והוא גדל, אז אנחנו יכולים להוסיף פה עוד 60 ולעשות את זה למטר 80, ל-2.40, ואני יכול לעשות לכם קיר שלם שהוא בעצם טרריום לבעל חיים אחד, שהוא פשוט עובר מטרריום לטרריום בחלק הפנימי, הכל אסתטי, כל קטע יש לו את הפתיחה שלו, את הנעילה שלו, הנחה שאתם יכולים לשים לו בצד אחד לעשות לו בריכה של מים, בצד השני אתם יכולים לעשות לו חלק מרוצב, שהוא יישב, שהוא לשים את הנקודת חימום, ואנחנו יכולים לשחק עם זה. שיהיה לכם. שיהיה לכם יום מקסים, אתם מוזמנים, יש לנו תמיד במלאי הכל, רק תגידו, גם עכשיו בתקופה הזאת אנחנו באים אליכם, אנחנו נרכיב לכם, אנחנו נעצב לכם, אנחנו נעזור לכם בכל, דברו איתנו, שיהיה לכם יום מקסים, סגר קל, ושיהיה רק דברים טובים.